אקססי טלנט היא חברה מצוינת. אנחנו עושים בדיוק מה שאנחנו אומרים. Power to doers. אנחנו עובדים עם חברות תוכנה מצוינות. החברות האלו כותבות תוכנה, למעשה הן ממציאות על בסיס יומי. ואנחנו נותנים להם אנשי תוכנה שיעבדו איתם ויעזרו להם לעבוד על הפרויקטים. מה שאנחנו נותנים למעשה זה גמישות. אנחנו נותנים לחברות התוכנה בדיוק את כמות האנשים שהם צריכים ובדיוק את הסקילס, את המיומנויות שהם צריכים מהאנשים. אנחנו אפילו מסוגלים לשנות את זה על בסיס חודשי, כך שבכל שלב של הפרויקט החברות יכולות לשמור על מבנה הוצאות נמוך מאוד, מה שנקרא no overhead cost. אנחנו מסוגלים אפילו לעבוד במשמרות של 24/7 כדי שהחברות יכולות לרוץ, לנצח את התחרות שלהם, ואנחנו עושים את זה במחירים מאוד אטרקטיביים, אחרת מה הטעם. רוב אנשי התוכנה שלנו ממוקמים בווייטנאם, בגלל שגם אני גר כאן, אולי אפשר לראות. אני יכול לומר שהחבר'ה פה הם מאוד ישרים, הם עובדים קשה מאוד, והם עושים כל מה שהם יכולים להשתפר ולעשות דברים יותר טוב. למיטב ידיעתי אנחנו חברת ה-IT Outsourcing היחידה שפועלת בווייטנאם הישראלית. אז אולי מסר קטן למתחרים, אני מתה לאוכל הודי, ואם אתם נוסעים לסוף שבוע במזרח אירופה, תהנו. אבל אם אתם בעניין של IT Outsourcing, definitely וייטנאם. האנשים הם ללא ספק הנכס המרכזי של Ecstasy Talents. אנחנו עובדים קשה בשביל למצוא אותם, קשה יותר בשביל להכשיר אותם, ובטח הכי קשה בשביל לדאוג שהם יאהבו לעבוד אצלנו. יש לנו Sunday School שמשולם על ידי החברה, יש לנו מסיבות, יש לנו ארוחות, יש לנו יחדות, יש לנו הרבה כיף. אני חושב שיש לנו את הזכות לעבוד עבור חברות תוכנה שמפתחות וממציאות ומחדשות על בסיס יומי, ולעשות הרבה כיף תוך כדי זה. Of you, a little taste of something.